עשה היום, אני לא... זינגט וסדוי יחד עם השופט עם הבחורות תרקדים עם הבחורות פה Yeah.
אני רגע הגיל עושה את שלו. לא, לא, נפקד. יהודה וחיים. אבל רחלי, בואי גם. רגע, רגע. בואי, רחלי, רגע, רגע. בואי, תתפי איתנו, רחלי, בואי. זה מצלם? כן, בטח. בואי, גם עוד. La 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 אני יכול לצלם עם הקדדיות?